חדשות ספורט יום רביעי 10 באפריל אתמול ברבע גמר ליגת אלופות משחק גומלין ודיה ריאל מדריד ומנצ'סר סיטי נפרדו בתיקו 3-3 במנצ'סר סיטי כבשו סילבה פובדן וגבדיול לריאל מדריד כבשו דיס עצמי רודריגו ובלברד בסיום שוויון 3-3 בין ריאל מדריד למנצ'סר סיטי. ברבע גמר ליגת אלופות במשחק נוסף אתמול ברבע גמר ליגת אלופות משחקי גומלין ודיהו אסנל ובגין מיכל נפרדו בתיקו 2-2 היום ברבע גמר ליגת אלופות פריסטר ג'רמניה מול ברצלונל 10 בערב שידור ספורט 5 באתלטיקו מדריד מול דורטמונד. באינטרנשיונל פריימר, קבוצתו של תאי עבד איין דוביין, העפילה לגמר היא העפילה לגמר באינטרנשיונל פריימר עם ניצחון 3-2 באנגליה על וסתם. שער הניצחון כבש תאי עבד, שער הניצחון כבש תאי עבד כל הכבוד לו על ההישג האדיר והעצום הזה. היום בליגת הנוער מכבי תל אביב מול בני סכנין. אתמול בליגה הלאומית גברה ראשון לציון 1-0 על נוף הגליל. הליגה הישראלית בקורסל לפועל חולון הפסידה לרמת גן 74-75 ומכבי תל אביב ניצחה את נס ציונה 86-82. עד כך ספורטות.